כפרה עליכם. טוב, א' כיף להרגיש בבית, באמת. כמי שמרגישה רוב הזמן כמו ארץ קטנה מוקפת אויבים, שאני נמצאת בפורומים כאלה, זה נורא נורא מחזק. לעמוד פה כסוג של המשך למה שגאולה עשתה ולדבר על אומץ, בעיקר על אומץ נשי, ויש פה כמה נשים בשורה הראשונה שאני מעריצה והם יעלו אחריי וידברו אחת אחת, זה גם מעורר המון אהבה וגם המון גאווה, ואני חושב שיש קשר ישיר, כי אנחנו לא מצודות על ידי הבריטים, אבל יש ציידים. וחשבתי על איך אני מעלה את הנושא של ההרצאה שלי, ביקשו ממני לדבר על תקשורת, על איך זה להיות אשת תקשורת ימנית. ולפני שאני אגיע במקרו, יש לי נורא מעט זמן, איזה 10 דקות או משהו כזה, תסמנו לי שאני עוברת את זה, כי אני יכולה לתפקד עד מחר בבוקר, ולסגור את הדלתות כדי שתקשיבו. אני אדבר על המקרו ואני אדבר על התהליכים הגדולים שקורים, אבל חשבתי בדרך לכאן כסופרת, כמי שעסוקה בנרטיב ובסיפורים ובדמויות, איך אני יכולה לגייס את הרגש שלכם לדבר הזה, אני חושבת דרך המכונה ביותר היא דרך המיקרו, דרך הסיפור האישי שלי. עכשיו זה הולך לשמע כאילו אני מתלוננת, וכן כן, אני קורבנית בעיני עצמי, זה נורא עוד שמרחמים עליי, אבל יש משמעות שתבינו בסוף. למה שאני אחשוף כאן, שהם דברים שקורים לי שאני לא מרבה לדבר עליהם בספירה הציבורית, אבל נורא חשוב שידעו אותם. והתחושה היא תחושה של רדיפה. זאת אומרת, התחושה היא תחושה שגם כימנית, ועוד יותר מזה, כאישה ימנית, אני טרף קל. ושיש הרבה גורמים חזקים מאוד, עם המון כוח ציבורי, שמתעסקים בי, שאתם יודעים, אני לא, אין לי תוכנית טלוויזיה, אין לי תוכנית רדיו, אני מופיעה בפאנלים, אני מופיעה בערוץ 20, יש לי תור בישראל היום, אני עובדת בדיגיטל בתאגיד, שם אני בכלל לא פוליטית, אני כותבת ספרים. אני לא בשורה הראשונה של התקשורת, בטח לא בשורה שמצדיקה כל כך הרבה התעסקות. ואני רוצה לספר לכם על התהליכים האלה ומה שזה עושה לך, כדי שתבינו למה קשה נורא לימנים לפרוץ. מי שמע את פרשיית פרס ספיר שקשורה אליי בהצבעה? בבקשה. לא מעט אנשים. לפני כמה שנים אני יושבת בגלי צה"ל ומראיינת מישהי שאחראית בתיאטרון יפו תל אביב על העלאת שיריה של המשוררת דרים טטור. דרים טטור כותבת שירים שבהם, חוץ מלומר על איזה קו לעלות, באיזו כיכר לרדת כדי לעשות את הפיגוע, היא אומרת הכל. זאת אומרת, העידוד לפיגועים ולטרור נמצאים בשירים שלה כמעט בלי סוף. ואני מראיינת את האישה הזאת, שהחליטה לתרגם ולממן מכספנו הצגה של מישהי שמעודדת הרג יהודים, חד משמעית. ואנחנו דנות בינינו בתוך הרעיון על מה זו בעצם אומנות ואיפה הקו בין אומנות להסתה, והיא כמובן מסבירה לי למה זה אומנות לכל דבר, חופש ביטוי ובכלל לא הסתה. ועשיתי לה תרגיל והפכתי את כל השיר שלה לשיר כביכול יהודי מהצד היהודי. וזה הולך ככה: להרוג את הדם הערבי, הדם הערבי חייב להישפך ברחובות, האדום של הדם הערבי וכו' וכו'. פשוט הפכתי את השיר. ואז אמרתי לה, זה הסתה? או שזו אומנות? היא אמרה לי, זה הסתה איומה, אמרתי לה, זה השיר של דרים טטור, הפכתי את היוצרות, זה כל מה שעשיתי. ואז היא ענתה לי, את לא כל כך מבינה באומנות, היא לא יודעת שאני סופרת. לא כל כך מבינה בכתיבה, אני מבינה באומנות, כי אני מנהלת תיאטרון, את פחות. והרגשתי שאת ההתנסות הזו, ויש לי דם חם, תוך שנייה אפשר להוציא אותי מהכלים, נורא נורא קל. ואז אני אמרתי, אבל אני כשצרחתי למיקרופון, כפרה עלייך, פרס ספיר. ולא אמרתי, במסגרת פרס ספיר, כי הייתי בשורטליסט של פרס ספיר, וקיבלתי 40,000 שקל פרס ספיר, ועליתי לבמה בפרס ספיר, וקיבלתי פרס שכתוב עליו פרס ספיר, אבל לא הייתי קלת פרס ספיר. אני יוצאת מהשידור, והעולם כמרקחה, על הדיוק של במקום במסגרת פרס ספיר, אמרתי פרס ספיר, העולם כמרחקה, עודד בן עמי בשעה 6 מזמין אותי אליו לאולפן, גיא לרר מזמין אותי אליו לאולפן, כל הרשתות, עד היום, מי שיפתח את השם שלי בגוגל, הדבר הראשון שעולה זה פרס ספיר, על אי דיוק, הסברתי את אי הדיוק הזה. הבאתי ציטוט של אותו ערב שבו אמרתי שמי שזכה כחתן פרס ספיר זכה בצדק.
ממש מאותו ערב של זכייה בפרס. הבאתי ציטוט של השופטים שאמרו שאני הייתי המועמדת היחידה שנתנה בנדיבות מלאה את הפרס ואמרה שמי שזכה זכה בצדק. שום דבר לא עזר. תוך שנייה יוצאת כתבה, השקרנית, הסופרת השקרנית, והארץ. מאז עד היום, לא משנה על מה אני אכתוב, לא משנה כמה צודקת אני, לא משנה כמה הטיעונים שלי מוחצים, ובדרך כלל, ברמת הטיעונים, המציאות אני לוקחת את כל המסיבות. הדיפולט, הברירת מחדל, שקראי פרס אפיר, שקראי פרס אפיר, על כל סטטוס שלי, בערך 50 תגובות כאלה. בואו נעבור לפרשייה השלישית, השנייה. סיימתי את לימודי התואר השני שלי, ונסעתי לחול עם תינוקת בת חודשיים. חזרתי לארץ עם תינוקת בת 3 חודשים, אנחנו נסענו לשליחות 5 שנים ליוון. אני חוזרת לארץ עם תינוקת בת 3 חודשים, מפקידה אותה בבית הוריי בירושלים, ומסיימת את כל מטלות התואר בסמסטר אחד. כי היה לי חשוב שלפני שאני יוצאת באמת לשליחות של 5 שנים, כל העבודות הסמינריוניות שלי, כל המבחנים שלי, הכל יהיה מתוקתק. סיימתי, קיבלתי ציונים מעולים, יצאתי לשליחות, לתואר השני הספציפי הזה היה מבחן חיצוני, מבחן גמר חיצוני, שחל שנה אחרי שכבר הייתי בחול, הייתי בהיריון עם ילד שני, עם ילדה בת שנה וקצת בבית, לא יכולתי לחזור לארץ ולעשות את המבחן הזה שוב, וכך נגמר הסיפור. מעולם לא כתבתי שיש לי תואר שני. כל מי שרואה את זה, את הפייסבוק שלי, תואר ראשון, אוניברסיטת תל אביב, ואפילו לא ידעתי איפה נכנסים כדי לכתוב תואר שני, וגם לא עניין אותי לכתוב שיש לי תואר שני. מישהו פעם פתח לי ויקיפדיה, ובויקיפדיה הוא כתב במקום, והמינוח הנכון הוא, סיימה את לימודיה לקראת תואר שני, שזה מה שעשיתי, כתב בעלה תואר שני. לא ידעתי על דף הויקיפדיה, אני עד היום לא יודעת מי כתב את זה בכלל, ולא ידעתי שהוא כתב את זה במקום סיימה את לימודיה לקראת תואר שני, בעלה תואר שני. דמרקר יוצא בחשיפה. 5 עיתונאים מדמרקר ישבו והצליבו את דף הפייסבוק שלי עם דף הויקיפדיה שלי. הסופרת השקרנית משקרת שוב. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה לקום בבוקר והטלפון שלך מטרטר ומטרטר ומטרטר, וגיא לרר מזמין אותך להגיב, ובערוץ 2 מזמינים אותך להגיב, ולמה את משקרת? והנה השקרנית עוד הפעם, זאת השקרנית וזה שכרה, עוד כותרת בעיתון. המיתוג של שקרנית, ככה התחלתי להבין, נכנס בי חזק. פרשה שלישית, מתקשרים אליי מהמשרד לתרבות ולספורט ומבקשים ממני לכתוב על נושאים כמו התזמורת האנדלוסית או כמו מוזיאונים לתרבות המזרח. הם אומרים לי, את סופרת, את אשת תרבות, את מזרחית, מדברת על העולם המזרחי, נראה לנו מתאים שתכתבי למשרד התרבות נאומים על ענייני תרבות. אני מסכימה. כותבת נאום אחד, כותבת נאום שני, כותבת נאום שלישי, מבינה שזה הרבה מאוד עבודה ואין לי זמן לזה, מבקשת מהם סליחה, אני לא יכולה לעסוק בזה יותר, אין בעיה, תודה ושלום, שוכחת מזה. שנה אחרי זה, קולגה שלי בתאגיד מפרסם, הסופרת קיבלה 40,000 שקל על כתיבת נאומיה הפוליטיים של מירי רגב, אני מוזמנת לשימוע, לא היה ולא נשמע, לא היה כדבר הזה. אני יודעת שהשערוריה הבאה היא בפתח, ואני יודעת למה, כי אני מפחידה אותה. העניין הוא שהותשתי, העניין הוא שהתחלתי לפחד. העניין הוא שאם עד אז היה לי את כל האומץ, אפרופו אומץ ואפרופו גאולה כהן, לבוא ולהגיד את מה שהרבה אנשים פוחדים להגיד, הם הצליחו. והם הצליחו במשהו יותר חמור מזה. הם הצליחו לגרום לי להיות עסוקה כל היום ולהגן על עצמי. על כל כתבה אני מודיעה עוד ועוד ועוד, ונורא חשוב שאני לא שקרנית, איך נהייתי שקרנית פתאום, כאילו איך הם הצליחו למתג אותי ככה? תפתחו את הגוגל ותשימו את השם שלי, דון קורלאוני הוא קטן לידי. הנה אני ארגון פשע של בן אדם אחד. וזה מבהיל, ויש אנשים שאשכרה עובדים בזה. יותר מזה, גם קשר תקשורת שעובדת במקומות ציבוריים, כמו למשל גלי צה"ל, התחושה היא שאתה אאוטסיידר. דוגמה, לפני שידור אני מבקשת מאחד החיילים הצעירים שאני בכלל לא מכירה את, כי אני רוצה לכתוב כמה הערות, והוא אומר לי, אם אימא שלי תדע שנתתי לגלי להסתער בעניין, אין לי לא תכנסו לי יותר הביתה, אני מסתער. מצחיק, נכון? כל יום. הסיבה שאני והראל סגל עזבנו את התחנה, אני הייתי שם יום אחד בשבוע והראל לא יכול היה יותר לזה. אנחנו נכנסנו לתחנה ואנחנו היינו משהו בין קוריוז לטפיל לווירוס
שמטמא את האוויר. זאת התחושה. זאת התחושה. אגב, אותו חייל צעיר, שלא הסכים לתת לי עד כי אמא שלו תכעס עליו, היום הוא העורך הראשי של אחת מתוכניות האקטואליה הכי נצפות בטלוויזיה. לפני שהוא הפך לעורך הראשי של התוכנית הזאת, הוזמנתי אליה כמעט פעם בשבוע, מאז שהוא הפך לעורך הראשי, כבר לא מזמינים אותי יותר לשם. להראותכם איך עובדת השיטה, איך עובדת המכונה. כפס ייצור של הבחורים ובחורות צעירים עם אותו קו מחשבה מגיעים לגלץ, ואז משתחלים למוקדי הכוח בתקשורת, והם היו כרגיל, מודרים. יותר מזה, גם הסיפור של התאגיד, והיה לי עוד סיפור עם התאגיד, הנחיתי מי שהיה בהפגנות של הימין לאחרונה, ראה אותי על הבמה, ובאחד המקרים, אחד הכתבים של התאגיד הותקף, דיברו עליו יפה, ואז הוא עולה לשידור ואומר, קולגה שלי, בדיוק כמו שקולגה שלי פרסם באופן שקרי, כשכתבתי נאומים פוליטיים במירי רגב, קולגה אחר שלי מהתאגיד, מפרסם שאני עומד ברדיו ואומר, קבל עם ועולם, גלית דיסטל ראתה אותי חוטף מכות, והמשיכה בנאום. עכשיו, יש שם עשרות אלפי אנשים, הסיכוי שיכולתי לראות את זה, הוא אפס. והוא לא היה אומר את זה אם הקולגה לא היה מתויק לימני. זאת אומרת שלנו הימנים מותר. מותר. ולמה? למה מותר? בגלל שאנחנו כל הזמן מתהלכים עם עוד קין. שימו לב, הראל סגל הוא איש התקשורת הימני. רזי ברקאי הוא איש תקשורת נקודה. גלית דיסטל אטבריאן היא הפובליציסטית והסופרת הימנית. רינה מצליח, יש את תקשורת נקודה. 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 ברק רביב, בן אדם שתורם את כספיו לארגוני שמאל אנטי-ציוניים מעוררי צמרמורת, הוא איש תקשורת נקודה. שמעון ריקלין הוא איש תקשורת ימני. זאת אומרת, כשאתה לא ימני, אתה איש תקשורת אובייקטיבי. אובייקטיבי, אתה משקף את המציאות האובייקטיבית. כשאתה ימני, אתה משוייך ישר למחנה, אתה מזומן, אתה בגטו. והדבר הראשון שנלקח ממך זה הרצינות. הוא לא באמת בא לתאר לנו את העולם כפי שהוא, הוא בא למכור לנו את האג'נדה הימנית שלנו. עכשיו, אני אשאל אותך מה יותר הוגן. שימו לב מה שקרה עם הראל סגל עם התאגיד. למה בעצם ישאו אותו? בגלל שהחוק אומר שאסור לעובד ציבור להשפיע על דעת הקהל בזמן בחירות. השאלה היא מי משפיע יותר על דעת הקהל. מי שהקהל יודע מראש מה האג'נדה שלו, יודע מראש מה העולם הערכי שלו, מה אני מאמין שלו, ובא ואומר מראש, ביושר, זה אני, זה העולם שלי, והנה אני אומר לכם מהי דעתי, לבין בן אדם שמתחבא מאחורי אג'נדה אובייקטיבית, מתחבא מאחורי פרשנות לגמרי לגמרי שקופה, אני לא בא משום מקום, אני איש תקשורת נקודה, אני לא שמאלני, ואז מכניס את האג'נדה מאחורי הדלת. מי יותר משפיע? מי יותר יכול לחלוש על התודעה? מי יכול יותר לשנות דעה? זה שבא ומוכר אובייקטיביות כשכולם יודעים שהוא לא, לבין זה שבא ואומר, אל כללי המשחק, נכון, אני ימני. וזה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. אנשי התקשורת הימנים הם הרבה הרבה יותר הוגנים, לפחות מבחינת הנראות, מאשר אנשי התקשורת של השמאל שהם, אנחנו פשוט אנשי תקשורת, אנחנו מוטים, חס וחלילה, אנחנו נבחרים את המציאות. לא רשום לנו ליד השם שמאלני או שמאלנית, זה רק משאירים לגטאות. זה אנחנו משאירים לאלה שמצאים בשוליים, בפריפריה. כשהמציאות בישראל היא הפוכה. היא הפוכה. כי אם התקשורת הימנית היא בפריפריה, במציאות רוב הציבור הוא עם אוריינטציה ימנית. זאת אומרת, יש פה תמונת מראה כמעט. והם מצליחים לשמר כל הזמן את השרשרת הזאת. ולמה? בגלל מה שקרה לי. אני הבנתי די מהר. שמה שהם רוצים לעשות לי בעצם, כן, הם רוצים להפחיד אותי והם מצליחים, הם רוצים להטיש אותי והם מצליחים, אבל יותר מהכל, מה שהם רוצים לעשות לי ולאנשים כמוני, זה לגרום לי להיות כל הזמן בתגובה אליהם. אני מצאתי את עצמי פתאום, מצטדקת 24 שעות ביממה. לא, לא אמרתי את זה, לא נכון, זה לא מדויק. לא, הם לקחו טיפה אמת ועשו 99% שקר. כל היום, במקום לייצר אג'נדה, במקום לטפל בנושאים שמעניינים אותי, כל מה שאני עושה זה להיות תמונת מראה להם. וביום שהבנתי את זה, החלטתי שאני נוקטת בדרך אחרת לגמרי. בוז, התנשאות ואדישות. החלטתי שאני לוקחת את המושכות לידיים שלי, שאני מתעלמת לחלוטין מרעשי הרקע, כי זה בדיוק מה שהם רוצים, שאני אהיה עסוקה בזה. ואני מתחילה לייצר אג'נדה ימנית
ליברלית, קוהרנטית, חזקה, אני אקבע את סדר היום. לא. תודה רבה. ואני מאוד מאוד מקווה שאנשים כמו לי, ויש הרבה כאלה, יסללו את הדרך לאנשים מרצים חדשים. תודה רבה.